ואפילו מישהו במדרגה התחתונה לגמרי, אפילו אם מונח בשאול תחתיות, אף על פי כן אל תייאש עצמו ויקיים מבטן שאול שבעתי. ויחזיק עצמו במה שיוכל, כי גם הוא יכול לחזור ולשוב ולקבל חיות מהתורה על ידי הצדיק. והעיקר לחזק עצמו בכל מה שאפשר, כי אין שום ייאוש בעולם כלל. ומשך מאוד אלו התיבות, ואמרם בכוח גדול ובעמקות נפלא ונורא מאוד, כדי להורות ולרמז לכל אחד ואחד לדורות שלא יתייאש בשום אופן בעולם, אפילו אם יעבור עליו מה. ואיכשהו, אפילו אם נפל למקום שנפל, מאחר שמחזק עצמו במשהו, עדיין יש לו תקווה לשוב ולחזור אליו יתברך. רבינו שם בקול גדול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בעולם כלל. רבינו שם בקול גדול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בעולם כלל. אין שום ייאוש בעולם כלל.